אני רוצה לתת לכם שלושה כלים חשובים מעין כמותם להתמודדות אפקטיבית באמצעות שפת הגוף בזמן משבר. הכלי הראשון הוא כלי של תנועה. מאוד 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 חשוב דווקא בזמן משבר לשמור על תנועה. תנועה בידיים, תנועה ברגליים, תנועה בגוף. זה מאוד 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 דרמטי להקטנת מתח, להקטנת לחץ ולשמירה על איזושהי תחושת יכולת, תחושה של התקדמות, תחושה של עשייה שמיד משנה גם את ה-state of mind שלנו, את המצב הנפשי שלנו ואת יכולת ההתמודדות שלנו. הכלי השני הוא מגע. מגע הוא דרמטי להתמודדות אפקטיבית בזמן משבר. מגע מוריד מתח, מוריד לחץ, יוצר תחושה של חיבור, יוצר תחושה של ביחד, יוצר תחושה של אני לא לבד בתוך הכאוס הזה, וגם נותן לי איזושהי תחושה של אחיזה, יש לי משהו לאחז בו. מגע יכול להיות בחיבוק, יכול להיות בלחיצת יד, יכול להיות ביד על הכתף. המגע חשוב בכל גיל, עבור ילדים, אבל עבור מבוגרים כאחד. התרגיל השלישי הוא באמת תרגיל בהבעות פנים. שימוש בהבעות פנים אקספרסיביות, ובעיקר, בעיקר לחייך. זה לא חיוך של הנאה או חיוך של שמחה, אלא זה חיוך של העצמה, של חוסן, חיוך שיוצר הדדיות, חיוך שגם נותן כוחות למי שעומד מולי להתמודד, חיוך שנותן לנו כוח לאיזושהי תחושת יכולת, שגם בזמן משבר, איזושהי תחושה מאוד מאוד עמוקה של אופטימיות, שזה ייתכן שהכל יהיה בסדר ושנצליח לצלוח את המשבר בהצלחה.